אוי. כן, מה רצית? עוד מעט אני אביא את הכלים. אוי, זה כן. שלום עליכם. שלום. עליכם. מה שלומכם? מה שלום כבודו? בסדר גמור, מי אתה? ברוך השם. אני עקיבא, אולי שמעת עליי. לא. לא? בסדר. אני רק מחפש פה מקום ללון, אם אפשר. אנחנו מאוד מאוד מצטערים, היינו רוצים לתת, אבל אין לנו פשוט מקום. למה? מה קרה? אין לנו מקום, הבית שלנו ממש צפוף וקטן. אני לא... מיטה... משהו... סליחה. על הארץ תשאל. הייתי באמת רוצה, אבל אין לנו מקום. אין מקום. אני ממש... תכף הלילה יורד, איפה אני אשן? תנסה במקומות אחרים. אצלנו אין מקום. מחילה. טוב, תודה רבה. שם יברך אתכם, שיהיה בשורות טובות. שלום. אני אלך לישון שם ביער עם כל השודדים שם, אני... תישן איפה שאתה רוצה. שם עם החיות הרעות, מסוכן שם. אנחנו מאוד מצטערים, באמת שאין מקום. הייתי בטוח שיכניסו אותי. שעון רק ללילה סך הכל, מה ביקשתי? טוב, עם ישראל כולם צדיקים, מכניסי אורחים. פשוט פוחדים מהגזרה, יש הרבה גזרות עכשיו, כנראה הם חשבו שאני אולי מישהו מהרומאים. בסדר, הכל בסדר, כולם צדיקים. זה בוודאי גם זו לטובה, אפילו שאני לא יודע איך זה לטובה, אבל זה בטוח לטובה. לך, אני אשן בלילה, ביער. קדוש ברוך הוא יעזור, מה כבר יכול להיות? קדוש ברוך הוא שומר, יהיה בסדר.